כמו שווארמה טובה, במיוחד שאתה רעב. אתם יודעים, חשבתי על זה. כמה התורה מקדישה לנושא הקורבנות. אבותינו הקריבו קורבנות רבים. ספר ויקרא מלא בקורבנות. אני חושב שכדאי שנלך אל בית המקדש, אל בית המטבחיים, ונלמד מעט על עבודת הקורבנות. אל בית המטבחיים. הנה, כמעט הגענו. אנחנו עומדים על פתח האולם. המזבח נמצא מזרחית אליי מאחוריי, ולידו 24 טבעות, טבעת לכל משמר. הכהן מכניס את צוואר הבהמה לתוך הטבעת, כדי שהיא לא תזוז, כדי שהשחיטה תהיה מדויקת. השוחט משתדל שהשחיטה תהיה כנגד היום, כאשר גבו אל השמש, כדי להזכיר שבניגוד לעובדי האלילים המתפללים אל השמש, אנחנו פנינו תמיד אין המקדש, אל השם. השחיטה כשרה בזר, גם על ידי אדם שאינו כהן. שוחטים את הקורבן, מקבלים את הדם בתוך מזרק. שימו לב, למזרק אין בסיס, אין לו שוליים, כדי שלא יוכלו להניח את המזרק והדם לא יקרש. הכהן מערבב ומערבב את הדם, ממהר על המזבח וזורק את הזריקות לפי סוג הקורבן. מאחורי הטבעות נמצאים הננסים. הננסים אינם כל כך ננסיים, הם דווקא עמודים די גבוהים. עליהם תולים ומפשיטים את הקורבן, מוציאים את האיברים המיועדים להקרבה על גבי המזבח ומעלים אותם על גבי המזבח. כן, עבודת הקורבנות אינה בטלה. למעשה, אפילו אם אין בית מקדש, ניתן להקריב קורבנות. מקריבים אף על פי שאין בית. כמובן שחייבים מזבח כשר שיעמוד במקומו על הר הבית. כן, אני יודע מה אתם שואלים. קורבנות היום? עכשיו? כן, כן. כל עוד אנחנו אוכלים בשר, אז גם בבית המקדש נמשיך להקריב קורבנות. רק כאשר המציאות תהיה מתוקנת יותר, לאחר בניין בית המקדש, כאשר בני אדם יתייחסו בכבוד יותר האחד כלפי השני, כאשר נדע איך להתייחס לבני אדם, יגיע הזמן להתייחס גם לבעלי חיים במעלה גבוהה יותר. ואז יתקיים והרבה להשם מנחת יהודה וירושלים, מנחה קורבן הבא מן הצומח כמי עולם וכשנים קדמוניות. ועד כאן להפעם. רוצים לגלות עוד מקום חדש? נפגש הפעם הבאה בבית המקדש. להתראות בתיאבון.